שירים של הלב, ביניהם בצנעה כן כמה אופיינים, סיפורו של תותחן מרתק איכותי. זה מתחיל מצבאה שלא מחותה, תותחנים יהודים באנגלית ראותה, הוא ממשיך לך לצד הקמת המדינה, לצבור משאבים, ציוד, תאוצה. תותח המשקל שניצח בהכריע, אצבע של סוריה, מתגני הבריאה, חיילים מרצים, נחלצים לעזרה, לבירת ישראל, הסגורה וצורה. פעם תוכן, תמיד תוכן, ביום של פקודה, ביום המבחן, גורם אחלה, מרכזי בקרבות, מיוחד איכותי ונכון לבוס. פעם תוכן, תמיד תוכן, שקט עצמאי, חכם ומוכן, ממלא משימות, לחימה כמו כולם, שמצוע מבריא. בשוק כתמיד כאן ליד התותח, הלוחם האדם המפעיל הנשכח, כספו ואודור יחלוף יעבור, מלחמה וקרבות פעולות עד אין ספור. תחכם בתרגול ותחכום הכלים, נלחמים פה כולם בערים וכפרים, וזוכה התותחן לשבחים מכל עבר, חייל מצוין ומעבר. גני התותח, הפגז המחשב, כן הכל דיגיטלי, חכם משתלב, הציור משתכלל, הוא סודי ומפתיע, אך תמיד האדם הוא זה שהכריע. פעם תוכן, תמיד תוכן, ביום של פקודה, ביום המבחן, גורם אחר, מרכזי בקרבות, מיוחד איכותי